گلی سبزی نرا من صدقه شوم، یاری دری نرا من بنده شوم. Шалом алейхим, ассаляму алейкум, здравствуйте, друзья. Атем цуфим матконим не алиф аттав, ме хуреям аслиманим цит, раяти мехренгизим не бизаде. Шалом. Ве нохия катан ве цаир, макс малкиен. Хаим паам шалтем эт ацмехим, каниди хатил, ма ани олихид лаасот итам. Айом анахну ненасе лаанот ла шейла азот. הזדמן לכם בבית חציל, אפשר לעשות ממנו משהו פשוט אך חינני, עיגולי חציל. זהו מתכון מהבית שלי. עכשיו קודם כל נתחיל בכך שנדליק את האש, אש גבוהה, נשים במחבת שמן, שמן צמחי רגיל, ככה לחסות את התחתית ועוד כסר, כי חצילים אוהבים שמן, ובינתיים השמן יליך לו ויתחמם, נקצוץ שמיר. ככה, לא יודע, חצי חבילה. מטלפים וקוצצים ככה שתיים או שלוש שמני שום. אז קצצנו ככה בערך חצי חבילה של שמיר, שתיים או שלוש שמני שום, ועכשיו אני חותך עגבנייה, פרוסות כאלה, עגולים, ככה, עדיף דק, לא למהר, ולחתוך ככה פרוסות דקות. ואתה חותכים את החצלים, עגולים, בעובי כזה. בינתיים, חברותיי וחבריי, השמן יתחמם ואפשר לתגן את העיגולים. עכשיו, כמה זמן לתגן? לא יודע. צריך שהחצילים יהיו יפים. ברגע שהם יהיו יפים, נוציאם מן השמן. כשקיבלנו צבע כזה, זה נקרא יפה, ואפשר להפוך את החצילים ולתגנם מהצד השני, גם כן עד לקבלת צבע כזה נחמד, וכולם יודעים מה זה צבע נחמד בחסיל. עכשיו תראו מה הצד השני נהיה ככה, זה אומר שהחסילים מוכנים. אני שם אותם על מפית, על נייר סופג, כדי לספוג את השמן המיותר. עכשיו, מכל התבלינים בעולם, אנחנו משתמשים רק במלח. ככה, שמים קצת מלח. עכשיו, על כל עיגול ועיגול, שמים עיגול של עגבנייה. תראו איזה יופי יוצא. על כל חציל, שמים פרוסת עגבנייה. אפשר לשים עוד טיפה מלח. עכשיו קצת שום, שום קצוץ, על כל חציל וחציל, ככה, ושמיר, טיפה. וזה בעצם כבר מוכן. עכשיו היופי של המאכל הזה, הסלט הזה, שאפשר ככה, כבר אפשר להגיש אותו ככה, ואפשר לאחסן, לשמור אותו במקרר, במשך כמה וכמה ימים, עד חמישה ימים בלי שום בעיה. ואפשר לשים אותו, את העיגולים, אחד על גבי השני, וכך לשים אותו בקופסה או צנצנת, ולשמור אותו במקרר לאורך זמן, לאורך כמה ימים. זה קוראים לה, כידוע, לחציל, הבשר של האיש העני. זה נכון, כי חציל הוא דבר מזין, זה במקום לקנות מקניק אשר הוא מזיק לבריאות, אפשר לעשות חציל כזה, לשים על פירוסת לחם, והנה יש לכם סנדוויץ' טעים. זהו חברותיי וחבריי היקרים, פז. תודה רבה שהייתם ממנו. תודה שצפיתם בסרטון שלנו. ונתראה בסרט הבא. יאללה. שלום. שלום.
سبزی نرو من صدقه شوم، یاری دری نرو من بنده شوم.